מכובדיי, אני שולח עליכם ברכתי באהבה וציפייה עמוקה לחזות בטוב, שאתם עתידים ליצור ולהמשיך לעשות בחברה הישראלית. תודות לתמיכה החשובה כל כך, להתמסר ללימודים, לסלול נתיבים של ידע ושל כישורים, של תובנות, של תגליות בחייכם שלכם וכמובן בחברה כולה. המלגות המוענקות מטעם קרן חנן עינור למאות סטודנטים וסטודנטיות מבטיחים לא רק סוללות לכם ולנו נתיבים חדשים, אלא גם ממשיכות את דרכיהם, את חייהם, את מורשתם של הרבה מאוד חללים ממשפחות יוצאי אתיופיה, מקרב הקהילה כולה, של מי שנפלו במערכה כשלחמו והגנו בגבורה עילאית על המדינה שלנו ועל העם שלנו. נושאים באותה נחישות ותעוזה, אמונה ואהבת ישראל שחיה בלבבות של יהודי אתיופיה מדורי דורות בכמיהה לירוסלם. ברגעים הללו אני חושב תמיד על דבריו של סמל ראשון אוריה איימלק גושן, זכרו לברכה, לוחם סיירת גבעתי שנפל במלחמה. אוריה תיאר בדברים שנשא בהר הרצל כתלמיד תיכון את סיפור העלייה של משפחתו ואמר כך: אומרים שאדם לוקח איתו בתרמיל את הסיפור המשפחתי. אני מביא איתי סיפור של קהילה שלמה. הוא תיאר כיצד אמו וסבתו חלו ונאבקו על חייהם בדרך ארצה, כיצד דודתו נפטרה במסע המפרך ונקברה במדבר. כשהוא נשאל מה הוא לוקח מסיפור העלייה של משפחתו להמשך דרכו כחייל בצבא ההגנה לישראל, הוא השיב: אומץ, כוח ואמונה. כן, כן, אומץ, כוח ואמונה. זוהי המורשת שאנחנו מבקשים להמשיך כעת, כל אחת ואחד בתחומי עשייתו. אני נרגש להנציח יחד איתכם ויחד עם המשפחות השכולות את סיפוריהם של הנופלים בדרך מלאת תקווה ואור, מלאת אומץ, כוח ואמונה. אני מודה מעומק הלב למשפחת עינור היקרה, לפנינה הגינאו ידידתי, יושבת ראש קרן המלגות, שזכיתי להכיר ולעבוד איתה מקרוב מאוד כיושב ראש הסוכנות היהודית. למתנדבות ולמתנדבים המסורים של הקרן אני מודה מאוד, וכנ"ל גם לפדרציית בוסטון, לעמותת רקיע של גמלאי משרד הביטחון, לבנות ובני המשפחות השכולות שנותנים לנו השראה וזכות לספר ולהמשיך את סיפוריהם של בניהם ובנותיהם. ולכם, מלגאיות ומלגאים יקרים מעוררי השראה, יחד איתכם מכובדיי, אני מייחל, זועק ופועל בכל כוחי לשובם המיידי של אחיותינו ואחינו החטופים בעזה. אנחנו בתקופה מתוחה ומטלטלת, וגם כעת צריך לשוב ולהזכיר, זו הברית העליונה ביותר בין המדינה לאזרחיה. אתם יודעים זאת. אני מחבק את משפחות החטופים שעוברות גיהנום, ואני מאחל וקורא לכולנו להעלות על נס את הערבות הישראלית ההדדית, שכל המקיים נפש אחת, כאילו קיים עולם מלא. יחד איתכם אני מתפלל לרפואתם של הפצועות והפצועים בגוף ובנפש, להצלחתם ושלומם של כל חיילות וחיילי צה"ל וכוחות הביטחון, ולשובם של כולם בצפון ובדרום לביתם. תודה לכולכם, עלו והצליחו.